יש לנו כאן גבר שמציע הצעה שלא תוכלו לעמוד בגיל, בוא אליי בריצה. ערב טוב, ערב טוב. גיל... מדריך סלסה. גיל מציע הדרכה בריקודי סלסה, דבר. אוקיי, אז אני גיל, אני מדריך סלסה, פרטי מוסמך. בשבע שנים האחרונות זה הפך מתחביב למקצוע. אני יכול לספר לכם שאני מלמד במועדון מאוד ידוע בתל אביב, וגם מעביר שיעורים פרטיים בקבוצות, זוגות ויחידים. כיוון שאני מפוחלץ, אני לא יכול להשאיר, אבל גיל... מזמין גם את דודו וגם אתכם להתקשר. לריקודי סלסה, תודה.